הגענו לגלריה של אלמוג, שזה בעצם מקום שהוא גלריה שאלמוג אספה המון דברים מהעולם, שיא הקיץ' והיופי הזה, ובתוכו, בין המבוכים עם הולכים, מגיעים לבית קפה מקסים, שיש בו המון אוכל צמחוני וטבעוני וללא גלוטן, הכל נורא בריא וטרי וצבעוני. בואו תראו מה קורה פה. בדרך כלל רעיונות טובים באים מהבטן, מאהבה, אז המקום הזה בעצם באמת נבנה עם המון אהבה. ולמעשה כל מה שרואים פה זה מה שאני אוהבת, אם זה הרהיטים, ואם זה הכלים, ואם זה כל הקיץ' הזה. או... עדשים מתפצחות בפה, בדיוק כמו שצריך להיות. המון יוסבי טיבול, לימון, כמון, נהדר. וואו. מזכיר קצת דייסת אורז, אבל זה לא כדייסה, זה ממש מגיע כמו עוגת אורז. זה מתקתק. מרגישים את הקורקום? זה דבר נהדר. שקשוקה עם המון צ'ילי, בהצלחה לי. חריף אבל טוב כזה, חריף שעושה נעים בפה ולא מפוצץ אותך. נכנסים לאיזה מין עולם כזה שרק רוצים לשבת פה, לאכול ארוחת בוקר בשקט, מהבוקר עד הלילה אם אפשר. נראה לי שכדאי לכם ממש לבוא לפה ולראות את הקסם הזה שיש פה.